גם הזה, עם הכולל, גם הזה, להגיד לך כשעושים ברית בקדושה בטהרה, מכניע את שני הקליפות האלה, שהם לא יוכלו להחתיך חס ושלום את, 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 את האדם, את התינוק הזה. יגדל בקדושה וטהרה. אני זוכר שהיינו פה בישיבה, מרדכי שרה בידיו השלום, יום שישי אחד, אני זוכר, אז הוא דיבר איתנו על רבי יעקב קסין. אנחנו דיברנו איתו, יש היה עליו השלום, הרב של שערי ציון בניו יורק, קראו לו רבי יעקב קסין. בנו חכם שאול נפטר לפני כמה שנים, לפני שנתיים. בנו חכם שאול קסין, היה רבי יעקב קסין, חכם שאין כמותו. בקי בקבלה משהו לא רגיל. היה תלמידו של רבי שאול דואק. הוא סידר ספר אור הלבנה. כל הכוונות עשה להם סיכומים, משהו מיוחד. בגיל צעיר מאוד. אחר כך ירד לניו יורק להיות הרב של החלבים. ככה יצא מהשמיים, הוא בא אליו הרשש בחלום, היה איתו סיפורים נפלאים. אבל היה תמיד חכם גדול שאין כמותו. אמר לנו הרב, כל מה שהוא זכה, בגלל שעשו לו ברית מילה בכוונות. ואז הכניע את הסמכמם ואת פלונית. עשו לו בתמילה יפה יפה, זכה להגיע למעלות נשגבות. כך אני זוכר, אמר לנו את זה רבי מרדכי שער ערבי. ביום שישי אחד אני זוכר. ואחרי זה הוא הסביר לנו איך מתעטפים בציצית, ביד ימין.